יש, איזה כיף, איזה כיף. איזה כיף, שיש לנו פרק, איזה פרק זה כבר? 7. פרק 7, חברים, פרק 7, שויבס. יש, חברים, יאללה. האיש כאן שלצידי. האיש שהכי קרוב לתרומה מבחינתו זה איסוף השיער שנושר לו ולזרוק אותם על חולי סרטן. האדם היחיד שנראה מצד אחד שמנסה למכור לך הונאת פירמידה ועל הדרך גם טבק לנרגילות. פלח הקלפים, שהיד האופציות, אימאם הנסדק, יותם, אבו פונזי וזררר. סורי, פעם הבאה. אבו פונזי. וואו. אני משתפר. הם לא יבינו. וואו. איזה התפתחות מחולדת. מהחולדה מוול סטריט לאבו פונזי. וואו. ואם טעיתם, מי זה האומלל פה לידי? שימפנזת אשקלון. האיש ששר היום יום הולדת, השיר ששיר היום הולדת שלו זה חופשי, זה לגמרי לבד. אומפה לומפה בממלכת השוקולד מריר של עמק הבדידות. האיש היחידי שקיבל אישור לרפואי כי הוא הוחרם פשוט מכל קבוצת תמיכה אפשרית. קבלו אותו. שון מתקשר רק מחסום. מאני. וכמובן, אני, עבדכם הנאמן, עדי ושתמיד שוכח לכתוב על עצמו כי הוא כזה נרקסיסט. קבלו אותי, האיש, החובות, ההתחייבויות ללא פירעון. סייד, מדה פאקינג שלם במזומן. בי! שבוע טוב חברים, שבוע טוב.